אז אני רוצה לספר לכם סיפור. יום אחד אני נמצא במחלקה לרפואה דחופה, ומגיע ילד עם כאבים בבטן ועם הקאות, והוא עשה אולטרסאונד אצל במרפאה של הרופא שלו בקהילה, וראו שם, הבחנו אותו עם אפנדיצית ושלחו אותו אלינו. כשאני הלכתי לחדר אמרתי, טוב, אני אקח איתי את המכשיר אולטרסאונד ונראה כבר את האפנדיצית. ואני נכנס לחדר, וילד שבן 3, והוא מרגיש ככה לא טוב, והיה לו הקאות אתמול, לא היה לו ממש חום, ולא היה לו איזה שלשולים, ובבדיקה הגופנית לא ממש ראיתי ריבאונד. אז לקחתי את המטמר ואמרתי, בוא נסתכל. אז הסתכלתי ואמרתי לו, באפנדיצית אתה שואל את הילד איפה כואב לך הכי הרבה, והוא מראה לי, ואתה מתחיל לעשות, אתה שם את המטמר, אתה שם מטמר ליניארי, ואני מתחיל להסתכל, ואני לא ממש רואה אפנדיצית. ואז כשאתה מתחיל באפנדיצית, אתה מתחיל במקום שילד אומר, ואז אתה מתחיל ואתה עושה במעגלים יותר ויותר גדולים, כי אנחנו יודעים שהתוספתן הוא ארוך, הוא יכול ללכת לכל מיני כיוונים, ופתאום, וכשאני עולה למעלה, אני רואה את הדונט סיין, שמוכר לי כהתפשלות מעי. ואני מסתכל, ואז אני אומר, אוקיי, ואני מסובב את המטמר לצד השני, וכשאתה מסתכל על התפשלות לאורכה, זה נקרא סודו קידני, נראה בעצם כמו כליה, אתה רואה מעי אחד בתוך מעי שני. לא ציפיתי לזה, אבל באמצעות הפוינט אוף קר אולטרסאונד, המהלך של הילד הזה השתנה לגמרי. מילד עם הבחנה של אפנדיצית, פתאום קיבלנו ילד עם הבחנה של התפשלות. המהלך שלו השתנה, היינו מסוגלים לתת לו טיפול ממוקד יותר, נכון יותר, מהיר יותר, ולשלוח אותו הביתה בריא.